שלום וברכה, מסכת יבמות דף צדיק א', אנחנו מתחילים בדף צדיק עמוד ב', בשורה האחרונה, ציטוט מהמשנה, הייתה בת ישראל, נפסלה מן הכהונה וכו'. הפכנו דף, שואלת הגמרא, פשיטה, הרי ברור שהיא נפסלה מן הכהונה, כי ברגע שהיא נבעלה לאסור לה, הרי זה מגדיר אותה כזונה שפסולה לכהונה. מתרצת הגמרא, בת לוי מן המעשר, הצטריך עלי. אכן החידוש הוא לא המקרה של בת ישראל שנפסלה לכהן, אלא באה המשנה לחדש לנו שאם מדובר על בת לוי, הרי הזנות פוסלת אותה מלאכול מעשר. מקשה הגמרא, ובת לוי מן המעשר מי מפסלה בזנות? האם אכן בת לוי שזינתה לא יכולה לאכול מעשר? והתניא, והרי שנינו בברייתא בדיוק להפך, לוויה שנשבת או שנבעלה בעילת זנות, שאם היא נלקחה בשבי אנחנו חוששים שמא נבעלה לעובד כוכבים. או אפילו אם ודאי לנו שהיא נבעלה בעילת זנות כגון לעובד כוכבים ועבד וחלל, שאם היה מדובר על בת כהן, הרי הם היו פוסלים אותה מלאכול בתרומה, אבל בבת לוי הם לא פוסלים אותה ממעשר, אלא נותנים לה מעשר ואוכלת. אז קשה על הדין של המשנה. עונה על כך אמר רב ששת, כנסה. שאומנם בת לוי לא נפסלת מן המעשר אם היא זינתה, אבל במקרה של המשנה שלנו, שהיא הולכת ונישאת על פי עד אחד, כן כנסו את החכמים, כחלק מהמשוואה שכבר אמרנו, שהיא מותרת להינשא על פי עד אחד, בגלל שיש תג מחיר גבוה, שאנחנו סומכים על זה שהוא יגרום לה לברר את המציאות היטב. ציטוט מהמשנה, בת כהן מן התרומה. ונשאלת השאלה, מה המשנה מחדשת? שהרי אם מדובר שכנסו אותה בתרומה דאורייתא, ניתן ללמוד את הדבר מקל וחומר, שכיוון שכנסו אותה לגבי מעשר, כל שכן שיכנסו אותה על תרומה. ולכן מסבירה הגמרא, אפילו בתרומה דרבנן. שגם בזה כנסו אותה שהיא לא יכולה לאכול. ציטוט מהמשנה, ואין יורשיו של זה ויורשיו של זה, יורשים כתובתה וכו'. ושואלת הגמרא, כתובה, מה יבידתה? על איזה כתובה מדובר? והרי שנינו ברישה של המשנה שאין לה בכלל כתובה. עונה על כך אמר הפאפה, מדובר על כתובת בנין דכרין. הוא מסביר רש"י על פי מה ששנינו במסכת כתובות. שחכמים תקנו כתובת בנין דכרין כדי שיקפוץ אדם וייתן לביתו כבנו הרבה נכסים. והוא לא יחשור שבמקרה שהיא מתה ובעלה יורש אותה, אז כל מה שהוא נתן לביתו ילך לבנים מאישה אחרת. ולכן הנוסח בכתובה שרושמים, כתובת בנין דכרין די יבין לכי מיני אינון ירתין כסף כתובתך יתר על חולקי הון די אימא חהון, שהבנים הזכרים יקבלו באופן בלעדי את הכתובה שהייתה אמורה להגיע לאימא שלהם, ובשאר הנכסים הם יחלקו עם שאר האחים. כך שאם מתה האם בחיי האב והוא בעצם יורש אותה והוא נשא אישה שנייה והיא ילדה לו בנים נוספים ואז הוא מת, אז בני האישה השנייה אפילו אם הם רק נקבות נוטלים כתובת אימן כחוב גמור, שהרי היא נתעלמנה מאביהן ומגיע להם את הכתובה. והבנים מהאישה הראשונה, אם יש שם זכרים, הרי הם נוטלים באופן בלעדי את כתובת אימן, ואף על גב שהיא מתה בחיי האב. ועל ידי התקנה הזו, אדם לא יחשור שהנכסים שהוא נותן לביתו יעברו ליורשים שהם לא ממנה. אבל כאן אומרת המשנה שהיורשים של האישה לא לוקחים את כתובת בנין דכרין באופן בלעדי, אלא בני האישה הכשרה נוטלים את כתובת אימן, ובנכסים שנשארו מהאבא כל הילדים חולקים בשווה. שואלת הגמרא, פשיטה, מה החידוש בדבר? שהרי המשנה כבר אמרה שהאישה הזו מפסידה את כל כתובתה, וכל התנאים שרשויים בכתובה הרי הם ככתובה עצמה. מבארת הגמרא, מהו דתימה, מה היית חושב לומר לדידה דאבדה איסורה כנסו הרבנן, אבל לזרעה לא כנסו רבנן, ולכן אולי זרעה כן יקבל את כתובת בנין דכרין. כמה השמלן, באה המשנה להשמיע לנו שלמרות שזרעה מהראשון לא עשה איסור, דין תנאי הכתובה ככתובה וגם הוא בטל. ציטוט מהמשנה, אחיו של זה ואחיו של זה חולצים ולא מייבמין. ומסבירה הגמרא, אחיו של הראשון חולץ מדאורייתא ולא מייבא מדרבנן, שהרי הייתה אשתו הכשרה של הראשון, ולכן דין החליצה הוא מדאורייתא. וכנסו אותה חכמים שהוא לא ייבם אותה. אחיו של שני חולץ מדרבנן, ולא מייבם, לא מדאורייתא ולא מדרבנן. שהרי מדאורייתא בכלל לא מוטל עליו דין היבום. רק חכמים הצריכו אותו לחלוץ לה, גזירה שמה יאמרו אנשים, שהראשון כנראה גירש אותה כדין, נשא אותה השני כדין, וכאשר מת השני, אם לא נצריך אותו לחלוץ לה, יכולים לחשוב בטעות שיבמה מותרת לשוק ללא חליצה. ציטוט מהמשנה, קרא את זה במשנה עצמה. רבי יוסי אומר, כתובתה על נכסי בעלה הראשון. רבי אלעזר אומר, הראשון זכאי במציאתה ובמעשה ידיה ובפרת נדריה. רבי שמעון אומר, ביאתה או חליצתה מאחיו של ראשון פותרת צרתה. ומביאה הגמרא מחלוקת, כיצד להבין את המחלוקת המשולשת במשנה. אמר רבונה, בתראי מודו לקמאי, קמאי לא מודו לבתראי. התנאים שמוזכרים אחרונים מודים לדעת התנאים שנמצאים לפניהם, אבל התנאים הראשונים
לא מודיעים לתנאים שנמצאים לאחריהם. הוא מבאר אבונה את דברה. רבי שמעון מודולה לרבי אלעזר, שהרי לפי רבי אלעזר דמה ביעה דעיקר איסורה, לא כניס, שלפי רבי שמעון לא כנסו את האישה לאסור עליה את ביעת היבם, שהרי אמרה המשנה ביעתה קונה אותה לפתור צרתה. וזה דומה לעיקר האיסור שמוטל עליה, שהרי אסורה ביחסי אישות עם אח היבם. אז אם כך, וכל שכן שמציאתה ומעשה ידיה דממונה הוא, והם לא מעיקר האיסור, ודאי שבזה רבי שמעון יודע לדעת רבי אלעזר. לעומת זאת, ורבי אלעזר שדעתו מובט לפני רבי שמעון, הוא לא מודלה לרבי שמעון, כי מה שהוא מתיר מציאתה ומעשה ידיה זה בגלל דממונה הוא, ולכן לא כניס אותה. אבל ביעה של יבום דאיסור ההוא, שהיא דומה לעיקר האיסור המוטל עליה, בזה יאמר רבי אלעזר שכניס, שאכן כנסו אותה. ותרוויו ושניהם, גם רבי שמעון וגם רבי אלעזר, מודולי לרבי יוסי, שאמר שכתובתה על נכסי הראשון, שהרי הני דיית ותותי לא כניס. לשיטתם, לא כנסו את האישה על הדברים שנוהגים רק כאשר היא יושבת תחת בעלה. וזה למרות שניתן היה לחשוש שזה יגרום שהוא ימשיך לקיים אותה ולא יגרש אותה, שהרי הוא נוהג במנהג נשים. אז אם אפילו בדברים הללו לא כנסו אותה, וכל שכן כתובה דלמשקל ומי פקאי, ודאי שהם יודו לרבי יוסי שלא כונסים אותה על הכתובה שלה מבעלה הראשון, שהרי כתובה זה בעצם תחילת גירושין, במובן הזה שזו רשת כלכלית שיכולה לעודד את האישה להתגרש. לעומת זאת, ורבי יוסי לא מודה להו, הוא הרי קמאי במשנה והוא לא מודה לדעות הבטראי, כי דווקא כתובה לא כנסו אותה דלמשקל ומי פקו לכן דלא כניס, שהרי האישה תקבל את הכתובה רק כאשר תתגרש. אבל הני, אותם זכויות שעליהם דיברו רבי שמעון ורבי אלעזר, שהם נוהגות רק בזמן דיית ותותי, כאשר היא יושבת תחתיו, ואם נקיים אותם, הרי יש חשש לומר שזה לא יגרום להן להתגרש, הואיל ונוהג במנהג נשים, לכן לפי רבי יוסי, כניס. ואם נציב את הדברים בטבלה נראה, שרבי יוסי אומר, כתובתה על נכסי בעלה הראשון בלבד, רבי אלעזר מוסיף על כך, שהראשון זכאי במציאתה ובמעשה ידיה ובהפרת נדריה, ורבי שמעון מוסיף על כך שביעתה או חליצתה מאחיו של ראשון פותרת צרתה, וזה הכוונה שבתראי מודו לקמאי, אבל קמאי לא מודו לבתראי. רבי יוחנן לעומת זאת אמר בדיוק להפך, קמאי מודו לבתראי, בתראי לא מודו לקמאי. דהיינו, שרבי שמעון אומר שביעתה או חליצתה מאחיו של ראשון פותרת צרתה בלבד, רבי אלעזר מוסיף עליו ואומר שהראשון זכאי במציאתה ומעשה ידיה ובפרת נדריה, ורבי יוסי מוסיף עליו שגם כתובתה נכסה בעלה הראשון. ומבאר רבי יוחנן את דבריו, רבי יוסי מודילה לרבי אלעזר, שהרי אם לשיטתו כתובה דמידידי לדידה לא כניס, שזה ממון שעובר מהבעל לאישה ואת זה לא כנסנו אותה, וכל שכן שמציאתה ומעשה ידיה, שזה ממון דמידידה לדידי שעובר ממנה אליו, ודאי שעל זה לא נכנוס. ורבי אלעזר לעומת זאת לא מודילי לרבי יוסי שהכתובה עדיין נשארת על נכסי בעלה הראשון, שהרי דווקא מציאתה ומעשה ידיה הוא דמידידה לדידי לא כניס, שמדובר על ממון שהולך ממנה אליו, אבל כתובה דמידידי לדידה שזה ממון שעובר ממנו אליה, דבר כזה ודאי כניס. ותרוויו, דהיינו גם רבי יוסי וגם רבי אלעזר, מודולי לרבי שמעון שביעתה או חליצתה מאחיו של ראשון פותר את צרתה, שהרי, ומה הני, דמחיים לא כנסי, אז ביד אלאחר מיטה לא כל שכן? שהרי גם רבי יוסי וגם רבי אלעזר מסכימים, שבעלה ראשון זכאי במציאתה ומעשה ידיה ובהפרת נדריה, והם לא כונסים את האישה בדברים הללו, שהם זכויות ממוניות בין בני הזוג, בחיי הבעל, כך שהם מסדירים ביניהם חיי נישואים תקינים. אז בוודאי שהם יסכימו למה שרבי שמעון אומר, שאין מה לקנוס על ביעת יבם, שזה דבר שנוהג רק לאחר מיטת הבעל. ורבי שמעון לעומת זאת לא מודה להו, הוא לא יודע לדעתם, כי הוא יאמר דווקא ביעה הוא דלאחר מיטה לא כניס, אבל הנה דמחיים כניס. לא כנסו את האישה דווקא על עניין ביעת היבם, כי זה לא מחזק את חיי הזוגיות, שהרי זה דין שרלוונטי רק לאחר מיטת הבעל. מה שאין כן, הזכויות עליהם דיברו רבי יוסי ורבי אלעזר, שהם נוהגות בין האישה לבעל מחיים, דהיינו בחיי בעלה, ולכן רבי שמעון יאמר שעליהם כן כניס. ציטוט מהמשנה, נישאת שלא ברשות אלא על פי שני עדים יכולה לחזור לבעלה הראשון, ועל כך אמר רב הונא אמר רב, הכי הלכתה, כך הלכה. אמר לי, מקשה על רבן נחמן, גנב הגנובי למה לך? למה אתה אומר את דבריך כמו גנב? שהרי, אי סבירה לך אם אתה סובר שהלכה כרבי שמעון אימה, אז תאמר בצורה מפורשת, הלכה כרבי שמעון למרות שהוא שיטת יחיד. דשמעתיך, שהרי מה שאתה אומר שהלכה כמו מה שכתוב במשנה,
כרבי שמעון כעז לה. זה הולך בשיטת יחיד של רבי שמעון. זאת אומרת שרב נחמן הבין שלפי חכמים, מי שנישאה שלא ברשו דהיינו על פי שני עדים, לא יכולה לחזור לבעלה הראשון. וכי תימה, ואולי תאמר שאתה לא רוצה לומר שהלכה כרבי שמעון, כי היא אמינה אם תאמר הלכה כרבי שמעון, אז משמע אולי מדבריך שאפילו בקמייתא, בהוראה הראשונה שאמר רבי שמעון במשנה לגבי ביאתה או חליצתה, מאחיו של הראשון פותרת את צרתה, ושם מדובר בניסיית בעד אחד, ויכולים לטעות שגם בזה הלכה כמותו? אז אימא תאמר, הלכה כרבי שמעון רק באחרונה. הוא מסיים את הגמרא, אכן קשיא. על דברי רב, שסתם את דבריו ואמר, האחי הלכתה, במקום לומר בצורה מפורשת, הלכה כרבי שמעון באחרונה. ועל תוכן דברי רב, אמר רב ששת, אמינה, אני אומר, שלומר את הדברים הללו בשם רב, זה מופרך לחלוטין. עד כדי כך, שכיניים ושח עם רב, אמרה להשמעתה, שניתן לומר שרב אמר את זה, רק אם הוא אמר את זה כשהוא ישן. הוא מסביר רב ששת את דבריו, הלכה מכלל דפליגי. אם רב אמר, הלכה, זה אומר שיש מי שחולק על הדין הזה. והרי זה לא ייתכן, שמאי הווה ליה למיבד, מה הייתה יכולה האישה לעשות, והרי מי נשא נשא, שהייתה אנוסה במה שהיא עשתה, שהרי פעלה על פי עדות של שני עדים, ולא ייתכן שיש מי שיחלוק על כך. ועוד קושייה, שהרי טניה שנינו בברייתא, כל הראיות לפי הגאות הבך, שאמרו, אין צריכות אמנו גט, חוץ מאשת איש שניסית על פי בית דין. הוא מסביר רש"י, כל הראיות שאמרו שהם עליו באיסור ערווה, הרי הם לא צריכות גט, אם ניסו למי שהיא ערווה עליו. למעט המקרה של אשת איש שנישאה בעד אחד על פי הוראת בית דין, שכאשר חזר בעלה הראשון, הצריכו הרבנן גט, כמו שאמרה המשנה. הוא מדייק רב ששת, דווקא על פי בית דין הוא דבעיה גיטה שהצריכו את הגט, אבל על פי שני עדים, לא בעיה גיטה, היא לא צריכה גט. והברייתא הזאת, מני, כשיטת מי היא? אלא אם האם נאמר שזה שיטת רבי שמעון, אבל האם על פי בית דין, דהיינו על פי עד אחד, מי בעיה גט? האם רבי שמעון הצריך גט? והתניה, והרשנינו בברייתא, רבי שמעון אומר, עשו בית דין בהוראתן כסדון איש באישה, ועל פי עדים עשו כשגגת איש באישה. שאישה שבית דין הורו לה להינשא על ידי עדות של עד אחד, כאשר חזר בעלה, הם הגדירו את זה כסדון אישה באיש, דהיינו, כמו מי שבא בזדון על אשת איש, שהיא נאסרה על בעלה, אבל אם היא נישאה על פי עדים, הגדירו את זה חכמים כשחזר בעלה כשגגת איש באישה שלא נאסרה על בעלה. ומדייק רב ששת, אידי ואידי לא בעיה גט. זה וזה, בין על פי הוראת בית דין, דהיינו בעד אחד, בין על פי שני עדים, מזה שרבי שמעון מדמה את המקרים הללו למזנה בזדון או מזנה בשוגג, משמע שבשניהם היא לא צריכה מהשני גט. מלשון הברייתא הרי דייקנו שעל פי בית דין כן צריך גט, אלא לאו בהכרח צריך לומר שהברייתא שיטת רבנני, וגם לשיטתם על פי שני עדים לא צריך גט. וממילא אומר רב ששת שקשה על דברי רב, שאמר הלכה כרבי שמעון, אבל בעצם חכמים לא חולקים עליו בדבר הזה. מתרצת על כך הגמרא ארבע תשובות. תשובה ראשונה, לעולם ניתן להסביר שהברייתא כשיטת רבי שמעוני, ותריצחה, וכך תתרץ את שיטת רבי שמעון מהברייתא השנייה, שתשנה את הנוסח באופן הבא. רבי שמעון אומר, עשו בית דין בהוראתן, לא כסדון איש באישה, אלא ככוונת איש באישה. ואז המשמעות היא, שאישה שהתחתנה על פי הוראת בית דין, לפי עדות של עד אחד, יש לה את אותו דין, ככוונת איש באישה פנויה, שבאה עליה והתכוון לקדשה, ובה היה גט שהיא צריכה ממנו גט. ואם היא התחתנה על פי עדים, תשנה את הגרסה שזה לא כשגגת איש באישה, אלא כשלא בכוונת איש באישה. שהדין שלה הוא כמו אדם שבא על הפנויה שלא לשם קידושין, שבמקרה כזה ולא בעיה גט שהיא לא צריכה ממנו גט. וכך ניתן להבין שגם הברייתא, שממנה דייקנו שעל פי בית דין היא צריכה גט ועל פי עדים היא לא צריכה גט, תואמת לדברי רבי שמעון, וזו הסיבה שאמר רב, הלכה כרבי שמעון. תשובה שנייה, רב אשי אמר שלא צריך לשנות את הנוסח של הברייתא, כי רק לעניין איסור הקטני, שהברייתא מתייחסת רק לעניין איסור האישה על בעלה. והכי כאמר, וכך צריך להסביר את דברי רבי שמעון בברייתא, עשו בית דין בהוראתן כזדון איש באישה ומתעשרה על בעלה, כמו איש שבעל אשת איש במזיד שהיא נאסרת על בעלה, אותו דבר אם היא התחתנה על פי הוראת בית דין לפי עדות של עד אחד, היא נאסרת על בעלה הראשון. אבל אם היא התחתנה על פי עדים, אז אומר רבי שמעון שזה נחשב כשגגת איש באישה, כאדם שבעל אשת איש בשוגג, שבמקרה כזה הדין ולא מתעשרה על בעלה. אבל רבי שמעון לא התייחס בכלל לעניין הצורך בגט, כך שניתן להסביר שעל פי עד אחד היא צריכה גט, על פי שני עדים היא לא צריכה גט, וזה תואם לדברי הברייתא, ולכן אמר רב שהלכה כרבי שמעון כדי להוציא שאין הלכה כחכמים. הפכנו דף, תשובה שלישית, רבינה אמר
שרבי שמעון בברייתא לא התייחס לעניין גט, אלא לעניין קורבן קטני. הוא השווה את המקרים בברייתא ליחיד שעשה משהו בהוראת בית דין, שהוא פטור מלהביא קורבן. והכי כאמר, וכך צריך להסביר את דברי רבי שמעון בברייתא, עשו בית דין בהוראתן, דהיינו שהאישה נישאה על פי עד אחד. אז מגדירים את המקרה הזה כסדון איש באישה, כמו אדם שבא במזיד על אשת איש, ולא מתי הקורבן. שהרי קורבן חטאת בא רק על מעשה שוגג ולא על מעשה מזיד. ואומר תוספות שאין פה השוואה ישירה שאם היא התחתנה על פי עד אחד, היא נחשבת כמזידה שלא חייבת בקורבן. אלא כוונה שההשוואה הזאת הובאה רק כדי לתת סימן, ולא מעבר לכך. ובמקרה שהיא ניסה על פי עדים, הרי זה כשגגת איש באישה, כמו מקרה שאיש בא על אשת איש בשוגג, שבמקרה כזה הוא מתי הקורבן. היא מביאה קורבן חטאת, שהרי מדובר על עבירה בשוגג. ועל פי ההסבר הזה בברייתא, אין הוכחה שעל פי עד אחד היא לא צריכה גט מבעלה הראשון, ובדומה לשתי התשובות הקודמות, ברור למה רב אמר שהלכה כרבי שמעון ולא כחכמים. והיא באית אימה, ואם תרצה תאמר תשובה רביעית, שאכן הקמייתא רבנני, שהברייתא הראשונה שממנה למדנו, שכאשר אישה נישאה על פי עד אחד, היא לא צריכה גט, זה אכן שיטת חכמים, כפי שהבין רב ששת. ותריצחי ותתרץ כך, שמה שאמרה הברייתא חוץ מאשת איש, וכאן מוסיפה הגמרא את האות ו, ושנישאת על פי בית דין. כך שההבנה בברייתא, שהמילים חוץ מאשת איש מתייחסים לאישה שהתחתנה על פי שני עדים, שהיא צריכה גט, ועל ידי הוספת הוו, הוספנו בו גם את המקרה של אישה שנישאת על פי בית דין, דהיינו בעד אחד, שגם היא צריכה גט. כך שלפי שיטת חכמים בשני המקרים צריך גט, וממילא חכמים חולקים על רבי שמעון, ולכן רב אמר שעל פי שני עדים הלכה כרבי שמעון שהיא לא צריכה גט. ונסביר את מהלך הדברים בטבלה הבאה. הברייתא הראשונה אומרת שכל הראיות שבתורה אין צריכות ממנו גט חוץ מאשת איש שנישאת על פי בית דין. והברייתא השנייה אומרת שרבי שמעון אומר שעשו בית דין בהוראתן כסדון איש באישה, ואם על פי עדים כשגגת איש באישה. והבין רב ששת בדברי רבי שמעון שאם אישה עשתה בהוראת בית דין על פי עדות של עד אחד, הרי זה כסדון איש באישה והיא לא צריכה גט. מה שאומר שהברייתא היא ודאי כשיטת חכמים ולא כשיטת רבי שמעון, שהרי בברייתא על פי בית דין צריך גט. ואם כך, חכמים מסכימים לרבי שמעון, כאשר האישה התחתנה על פי שני עדים, שהיא לא צריכה גט. ואם כך, שואל רב ששת, מדוע אמר רב שהלכה כרבי שמעון ולא כחכמים? הוא מביא על כך הגמרא ארבע תשובות, כאשר שלוש התשובות הראשונות מעמידות את הברייתא הראשונה כשיטת רבי שמעון, ולכן לא קשה על רב שאמר שהלכה כרבי שמעון שעל פי שני עדים היא לא צריכה גט. התשובה הראשונה משנה את הנוסח בברייתא בדברי רבי שמעון, שבמקום לומר שעשו בית דין בהוראתן כסדון איש באישה, צריך לומר שעשו בית דין בהוראתן ככוונת איש באישה. דהיינו, כאיש שבעל פנויה בכוונת קידושין, שהיא צריכה ממנו גט. וממילא זה תואם לדברי הברייתא הראשונה, ולכן הברייתא כשיטת רבי שמעון. התשובה השנייה היא תשובתו של רב אשי, שאומר שרבי שמעון בברייתא התייחס רק לעניין איסורה, שאישה שהתחתנה על פי הוראת בית דין בעדות של עד אחד, זה נחשב כסדון אישה באיש לעניין זה שהיא נאסרת על בעלה, אבל היא צריכה גט וממילא זה תואם לברייתא הראשונה. ועל אותו עיקרון גם התירוץ השלישי, שזה דברי רבינה, שרבי שמעון בברייתא התייחס לעניין קורבן, שאישה שהתחתנה כהוראת בית דין על פי עדות של עד אחד, זה כסדון איש באישה והיא לא צריכה להביא קורבן, אבל היא כן צריכה ממנו גט. וגם לפי ההסבר הזה, הברייתא תואמת לשיטת רבי שמעון. תירוץ הרביעי לעומת זאת, משאיר את הבנתו של רב ששת בדברי רבי שמעון, והוא משנה את הנוסח בברייתא הראשונה, שבמקום שיהיה כתוב חוץ מאשת איש שנישאת על פי בית דין, ואז המשמעות היא שרק אישה שהתחתנה על פי בית דין, דהיינו עדות עד אחד צריכה גט, אבל על פי עדות של שני עדים היא לא צריכה גט, מוסיפים את וו החיבור וקוראים חוץ מאשת איש ושנישאת על פי בית דין. כך שבשני המקרים היא צריכה גט, וממילא חכמים חולקים על רבי שמעון במקרה של אישה שהתחתנה על פי עדות שני עדים, וזו הסיבה שרב אמר הלכה כרבי שמעון ולא כחכמים. עד לכאן תרצה הגמרא את הקושייה השנייה של רב ששת מההשוואה בין שתי הברייתות. ועכשיו עוברת הגמרא להקשות על הקושייה השנייה שהייתה לרב ששת על דברי רב, שלא ייתכן שנקנוס אישה שהתחתנה על פי עדות של שתי עדים, שהרי מה היה לה לעשות שהיא נחשבת אנוסה בזה שהאמין עליהם. ועל כך מיטיב מקשה אולה. מי אמרינן, האם אנחנו אומרים שלא קונסים את האישה בגלל הסברה של מי הווה ללמיבד, שמי הייתה יכולה לעשות והיא נחשבת אנוסה? והתנן, והרי שנינו במשנה במסכת גיטין, שחכמים תקנו שכאשר סופר כותב גט, הוא צריך למנות את השנים בגט לפי השלטון המקומי. אם זה בארץ ישראל, לשלטון ישראל באותו זמן, ואם זה במדינה אחרת, אז לשם המלכות שבאותה מדינה.
ואומרת המשנה שאם כתב הסופר בגט לשם מלכות שאינה הוגנת, הוא מסביר רש"י כגון לשם מלכי רומי, שהם נקראים מלכות שאינה הוגנת משום שאין להם כתב או לשון עצמאית. כמו שכתוב בספר עובדיה, לגבי מלכות אדום, בזוי אתה מאוד. או שהוא לא כתב את זה לשם השלטון המקומי, אלא לשם מלכות מדי, או לשם מלכות יוון, או לבניין הבית, או לחורבן הבית, שכל המניינים האלה הם ציוני זמן שפוסלים את הגט. או שהוא כתב מיקום שגוי, שהוא היה במזרח, והוא כתב שהוא כותב את זה במערב, או שהוא היה במערב, והוא כותב שהוא כתב את זה במזרח. אז אישה שהלכה וניסית לאדם שני על פי הגט הזה, הרי היא עדיין אשת איש והדין שתצא מזה ומזה. גם מבעלה הראשון וגם מבעלה השני, שהרי זה לא גט, והיא עדיין אשת איש. הוא מסיים את המשנה וכל הדרכים האלו בה. כל הכנסות ששנינו במשנה שלנו, נוהגים גם באישה הזאת. הוא מקשה אולה ועמי ומדוע. לימה ניתן היה לומר כדברי רב ששת, מה היא הבה לה למיבד? למה לקנוס אותה? הרי היא אנוסה שמה היה לה לעשות, היא הרי קיבלה גט. מתרצת הגמרא, היא באה לה להקרויה לגיטה. היא הייתה צריכה לקחת את הגט, להקריא אותו לפני חכם, כדי לבדוק את כשרות הגט. ובגלל שהיא לא עשתה את זה, כנסו את החכמים, מה שאין כן במקרה של אישה שניסה על פי עדות של שני עדים, שניתן לומר שהיא אכן אנוסה. קושיה שנייה על אותו עיקרון, אמר רב שימי ברשי תשמע, בו שמה הוכחה גם כן מהמשנה. במסכת גיטין, שאומרת המשנה, הכונסת יבימתו והלכה צרתה וניסית ונמצאת זו איילונית, אז דין הצרה שתצא מזה ומזה. וכל הדרכים האלו ששנינו במשנה נוהגים בה, שגם אותה כנסו חכמים. ומקשה רב שימי ברשי על דברי רב ששת והמי מדוע? נעימה שנאמר מה יבה ללמיבד? הרי היא אנוסה, מה היה לה לעשות? הרי היא חשבה שהיא נפטרה ביבום חברתה, והיא לא העלתה על דעתה שהיא תימצא איילונית, שבמקרה כזה אין ביאתה פותרת את צרתה. מתרצת הגמרא שגם במקרה הזה היא באה לה לאמתוני. היה לה לאמתין ולוודא שצרתה אינה איילונית. וזה לא דומה לאישה שניסה על פי עדות שני עדים. קושיה נוספת על אותו עיקרון אמר רבי היא תשמע. ושוב הוכחה מהמשנה בגיטין. כל הראיות שאמרו פותרות צרותיהן. הלכו צרות וניסו ונמצאו אלו שפטרו את צרותיהן לשוק איילונית. אז הדין שתצא מזה ומזה וכל הדרכים האלו בה. ושואל הבאי והמי מדוע שהרי אם כדברי רב ששת נעימה ניתן היה לומר מה יבה לה למיבד הרי אנוסה. שהרי הם לא העלו על דעתם שאותה אישה שהייתה באיסור ערווה על היבם תימצא איילונית, כך שלמפרע ייצא שהוזקקה צרתה ליבום, שהרי איילונית אינה פותרת צרתה, שהרי נישואים עם איילונית הם בכלל מקח טעות, היא לא נחשבת אשתו של הנפטר, כך שצרתה היא לא צרת ערווה והיא זקוקה ליבום. מתרצת הגמרא, היא באה אלה להמתוני. היא הייתה צריכה להמתין לפני שהיא מתחתנת, כדי לוודא שאותה אישה אינה איילונית. שאלה הרביעית על אותו עיקרון אמר רב התשמע בו שמה הוכחה מהמשנה בגיטין, שכתוב כתב סופר גט לאיש ושובר לאישה. הוא מסביר רשי שהבעל נותן את התשלום עבור כתיבת הגט, והאישה משלמת לסופר עבור השובר, הקבלה שהוא נותן לה, שאותה היא תיתן לבעלה כאשר היא תגבה ממנו את כתובתה. כי הבעל לא פרייר, אם היא לא תיתן לו קבלה הוא לא ייתן לה את הכתובה. וטעה הסופר ונתן את הגט לאישה ואת השובר לאיש, ונתנו זה לזה וזה לזה, שהאישה הייתה סבורה שהיא מקבלת את הגט מיד בעלה, ושהיא נותנת לו את השובר. והבעל היה סבור שהוא נותן לה את הגט והוא מקבל ממנה את השובר, אבל המציאות הייתה להפך, ולאחר זמן התגלה הדבר שהרי הגט יוצא מתחת ידי האיש, ושובר יוצא מתחת ידי האישה, הרי שלא היה פה גירושין, ואם היא הלכה והתחתנה עם אדם שני, הדין שתצא מזה ומזה, וכל הדרכים האלו בה, ומקשה רבה והמי, מדוע נקנוס את האישה? שהרי אם כדברי רב ששת נעימה נאמר מה יבה לה למיבד? מה היה לה לעשות? היא הרי אנוסה בדבר. מתרצת הגמרא שגם כאן היא באה אלה להקרויה לגיטה. הייתה צריכה להקריא את הגט לפני חכם, מה שאין כן. כאשר התחתנה על פי עדות של שני עדים שהיא כן נחשבת אנוסה. שאלה נוספת על בסיס אותו עיקרון אמר רבה שהיא תשמע בו שמה הוכחה מהמשנה בגיטין, שאם שינה הסופר את שמו ושמה או את שם עירו ושם עירה, הרי הגט פסול, ואם היא התחתנה עם אדם אחר, תצא מזה ומזה, וכל הדרכים האלו בה, ושואל רב אשי, ועמי, מדוע שנקנוס אותה, שהרי אם כדירי רב ששת, נעימה נאמר, מה יהבה לה למיבד, הרי היא אנוסה. ושוב עונה הגמרא, היא באה אלה להקרויה לגיטה. באחריותה היה לבדוק בדיקה מינימלית את הגט, ולהקריא אותו לפני חכם. ושוב שאלה על בסיס אותו עיקרון, אמר אבינה תשמע, בו שמה הוכחה ממשנה בגיטין. שיש כל מיני צורות לכתוב גט. יש גט פשוט שעדיו חותמים בתוכו, ויש גט מקושר שעדיו חותמים מאחוריו, שכותבים את נוסח הגט ואז כופלים את הכתב וחותם העד על הכפל, ושוב חוזר וכופלו וחותם עד שני,
ושוב חוזר וכופלו, וכך השלישי, וכמספר הקיפולים כך צריך להיות מספר העדים. ואם היו קשריו מרובים מהעדים החתומים, זה נקרא גט קרח, והגט הזה פסול. ואם כנס אותה האדם השני על בסיס בגט קרח שהיא קיבלה מבעלה הראשון, הרי הדין שתצא מזה ומזה וכו'. ושוב אותה שאלה, מדוע שלא נאמר שהיא אנוסה? מתרצת הגמרא, היא באה אלה להקרוא אלה גיטה. היא לא אנוסה כי הייתה צריכה להקריא את הגט לפני חכם. מספרת הגמרא שרב פאפה סבר למי וד עובדה, רצה לפסוק הלכה למייסה, על בסיס הטענה של במי הבלה למי וד. כדברי רב ששת, שאישה שבעלה חזר אחרי שהיא התחתנה על פי עדות של שני עדים, שהיא תחשב כאנוסה, והיא יכולה לחזור לבעלה. אמר לי רב הונא ברי דרב יהושע לרב פאפה, איך אתה רוצה לפסוק כך? והתניא כל הני מתניאתא. והרי הקשינו את כל הקושיות מהמשניות לעיל, שבהם לא אמרנו את הסברה של מי הבלה למי וד. אמר לי, עונה לו רב פאפה, אבל ולאו שנינו? האם לא תירצנו גם את כל המשניות הללו? אמר לי, רב הונא ברי דרב יהושע לרב פאפה, והשינוי אליקו ולסמוך? האם אתה רוצה לסמוך על התשובות הדחוקות שענינו, כדי שלא יהיה קשה על רב ששת, שאמר שלא קונסים אישה שניסה על פי שני עדים בגלל שהיא נחשבת אנוסה? ולפי גרסת רש"י קוראים ופסק, שאכן נמנע רב פאפה, ולא עבד עובדה כרב ששת הלכה למעשה. עד לכאן דף צדיק א', למעוניינים בהרחבה, הזכרנו את המושג גט מקושר. ויש מערה שמכונה מערת האיגרות, שזה מערה בנחל חבר שבמדבר יהודה, שהתגלו בה ממצאים חשובים מימי מרד בר כוכבה, ובהם גם איגרות שכתב בר כוכבה לאנשי עין גדי. בשנות ה-60 חששו ארכיאולוגים בישראל משוד מערות על ידי מסתננים מירדן, ולכן החליטו לעשות סקר ארכיאולוגי נרחב. הסקר נתפס כפרויקט לאומי ונתמך על ידי ראש הממשלה דוד בן גוריון, ועל החפירה במערת האיגרות הופקד הארכיאולוג יגאל ידין, שהיה רמטכ"ל לשעבר ונעזר בעבודתו במתנדבים רבים ובצה"ל, שהעמיד לרשותו מסוק, את יחידת חיל ההנדסה שהכשירה את הגישה למערה, וגם נעזרה במגלי מוקשים לגילוי מתכות במערה. וכך כותב יגאל ידין, לפני שנעבור להרצאת הכנס של השטרות, יש לעמוד בקצרה על שיטת כתיבתם. 23 מתוך 35 השטרות היו שטרות מקושרים, ומספר רב מהם נשתמר במצב מצוין, באופן שניתנה לנו בפעם הראשונה אפשרות להכיר את כל פרטי הכתיבה והקשירה של שטרות מטיפוס זה. בעיקר נודעה חשיבות לעובדה שאף השטרות הנבטים שהוכנו בערכאות הרשמיות של הממלכה הנבטית הם גם היו שטרות מקושרים, הם רק נבדלו במידה מועטת מאלה הכתובים יוונית או ארמית שנערכו בערכאות של השלטון הרומי, או משני השטרות המקושרים הארמיים שהוכנו בערכאות של בר כוכבה בעין גדי. והנה תיאור קצר של שיטת השטרות המקושרים לפי התעודות שלנו. השטר המקורי נכתב תחילה בחלקה העליון של התעודה, בדרך כלל בכתב זעיר וקורסיבי במיוחד. מתחתיו השאיר הסופר חלק ריק ברוחב של 2-3 סנטימטר, הכל לפי מידות השטר. הוא העתיק מחדש את נוסח השטר בכתב בעיר, באותיות גדולות וברורות, ולאחר מכן גלל וקיפל את חלקו הפנימי של השטר, באופן שנכלל בו אף החלל שבין שני חלקי השטר. חלק זה נקשר לאחר מכן בחוט, על פי רוב כפול, מלפנים שירד במאונח, ואילו מאחור הוא עבר, לאחר שנקשר בסוף כל צניפה, במלוכסן לצניפה השנייה. העדים חתמו את שמותיהם מאחור, עד-עד ליד קשר אחד. חתימתה מתחילה ליד הקשר והתמשכה לעברו התחתון של השטר, במאונח לכיוון השורות, שעל גבי החלק החיצוני שבצד הפנים. עתה נגלל השטר שנית, אך לא נקשר עוד. ובהמשך כותב יגאל ידין, מספר החתימות שווה למספר הקשרים, שהוא 7 או 5. גם חתימתו של מוציא השטר, דהיינו המתחייב, מופיעה בדרך כלל בראש חתימות העדים כנגד אחד הקשרים, והיא נכללת במספר שנזכר למעלה. חתימתו היא שמעון בר מנחם על נפשה כתבי, בעוד שאלו של העדים הם יוסף בן חנניה השהד, או בהשטרות הנבטים, יהדרשה בר מנלס כתבי. העדים חותמים איש איש כלשונו ובכתבו, היהודים בארמית או ביוונית, והנבטים בנבטית וכו'.